תודה שחזרתם אלינו, ושלום לאמיר בלבן. ערב טוב. בדרך כלל אתה מביא סיפורים נורא משעשעים, היום אתה בא עם תמונות מאוד קשות. נכון, תמונות קשות, וגם מצב קשה שבו חקלאות שאמורה לשגשג ולהיות טובה לכולנו, בעצם פוגעת בטבע, ובמקום להיות חקלאות מקיימת, היא הורסת את הטבע ופוגעת בו בצורה מאוד קשה. אנחנו נמצאים היום בערי ירושלים, אנחנו נמצאים באזור בית נקופה, עמק הרזים, שבו עקבי ברקן נוטים מאות דונמים של כרמים, והכרמים האלה מגודרים בגדרות שעומדות ופוגעות באוכלוסיית צבאים, שגם ככה סובלת בצורה מאוד קשה בכל רחבי הארץ. האזור הזה סובל פיתוח מאוד מאוד קשה, ואנחנו תכף נראה איך באזור הזה הגדרות מוקמות על פני קילומטרים רבים, מעל 16 קילומטרים רציפים של גדרות. רגע, הצבאים לא רואים את הגדר כשהם רוצים? הצבאים לא רגילים לגדרות האלה, וברגע שיש איזושהי פעילות, או של בני אדם, או של טורפים, ויש הרבה מאוד טורפים בשטח, הם נפגעים, והרבה מהם נטרפים על ידי אותם טורפים. אנחנו תכף נראה את אותם כלבים משוטטים שמסתובבים בשטח. כאן אנחנו רואים את תהליך ההקמה. למרות פניות חוזרות ונשנות לעקבי ברקן ולמושב בית נקופה, לא הצלחנו לשכנע אותם להשתמש באמצעים אחרים. באמצעים כאלה קיימים. אנחנו כאן רואים את הגדרות האלה, וכאן אנחנו רואים את האמצעים האחרים האלה. פה חלקת ניסוי של 20 דונם מתוך מעל 600 דונם, שהסכימו לבצע בו ניסוי, שבו אנחנו רואים שיש אמצעי אלטרנטיבי. אנחנו רואים את השרבולים האלה שבעצם מגינים, ובתוך השרבול הזה, תכף תראו, יש שתיל ממש בריא ושלם, שלא נאכל על ידי הצבאים. ולמרות כל הפניות, ופניות שהולכות וגוברות, שום כוונה להוריד את הגדרות האלה. אז כלומר, אתה אומר שיש ניסוי ויש בעצם גדר, והגדר היא הפתרון היותר קל? הגדר הוא הפתרון הקל והמוכר, וגם לא בהכרח המתאים ביותר לאזור הזה. וכאן אנחנו אומרים, כדי שהכלבים המשוטטים האלה לא יהרגו את הצבאים, שהצבאים לא יתנפצו על הגדרות, להסיר אותם מיד. אז זה ברור, בוא נראה רק את התגובות. תגובת מושב בית נקופה, שבשטח שלו נמצאים הכרמים, גידור השטחים מתבצע בעקבות נזקים שגרמו הצבאים לעצי הזיתים שניטעו בעבר, ותגובת עקבי ברקן. הכרמים במושב בית נקופה ובאזור ירושלים ניטעים על ידי בית נקופה. עקבי ברקן הם רק קבלנים מבצעים בשטחי המושב. הוחלט לבצע גידור של כל השטחים, למעט חלקה של 20 דונם בה יעשה שימוש בכל האמצעים המדעיים המתקדמים למניעת נזקים. אמיר, תודה רבה. אנחנו שואלים למה לא עושים את זה בכל השטח. זו תגובה, תודה רבה.